שמן זית זה בריא, זה בריא, זה בריא. כמה שיותר, יותר טוב. יש פה ויטמין C, 200% ויטמין C. אני צריך קצת. מזל שזה בריא. וואי, אני משתגע, אני לא מצליח לרדת במשקל. אני אוכל 1500 קלוריות ביום, רק אוכל בריא, אני לא אוכל ג'אנק פוד, ואני לא מצליח לרדת במשקל. בדוק זה משהו גנטי, לא יכול להיות משהו אחר, אני משתגע כבר. אחי היקר, גם אתה אוכל בריא אבל לא מצליח לרדת במשקל? אל תדאג, זה לא גנטי. הטעות שלך זה שאתה לא סופר את מה שנקרא קלוריות נסתרות. השמן שאתה מוסיף לסלט, שתייה מתוקה שיש בה קלוריות, ואפילו רטבים שאתה מוסיף לך ככה ליד האוכל. כל אלו מכילים לא מעט קלוריות ואתה פשוט לא סופר אותם. סתם להמחשה, בכף אחת של שמן זית, שנכון הוא מאוד בריא, יש לנו כמעט 100 קלוריות, שאתה פשוט לא חישבת אותם. אז בפעם הבאה שאתה מגדיר לעצמך, אני אוכל למשל 1800 קלוריות ביום, אתה צריך לחשב הכל. גם את הקפה, גם את הרטבים, גם את השמן של הבישול, הכל בלי יוצא מן הכלל, ואז אתה תראה שאתה יורד במשקל.